אז חברי המחנה, כמו שאתם יודעים, אנחנו קשינו נורא להעביר לעיר מזדיין הזה עצים, וניסינו כל מיני דרכים עם סירות וכאלה. אז חי פיתח משהו קצת יותר נחמד בעזרת הצו החמוד הזה, כמו שאתם רואים כאן. חי, זרוק! תודה, תודה. תגיע אלינו חי. על הצו נחת את החי. תעלה, תעלה. יאללה, נראה לכם איך זה מרגיש. נשבע שזה יותר טוב ממדרגות רגילות. רגע, הדמות המטומטמת שלי התעייפה קצת, שנייה. קח את השילד. משולש, R2. אני מת. ברוכים הבאים לפארק השעשועים.